בספר שיחות הר"ן אומר רבי נחמן שעכשיו ראוי לקרוא ליצר רע בשם חדש. מהו? המדמה. כוח המדמה, כוח הדמיון. עכשיו כך ראוי. רבי נחמן, שהיה אומר דברים, אפילו שהיה אומר את זה כשיחות חולין, או כדברים של עם הומור, צריך לדעת דבריו עמוקים מאוד מאוד. כל דיבור ודיבור של הצדיק זה דברים מאוד מאוד עמוקים. והוא למעשה גילה לנו שאחד הניסיונות הכי הכי גדולים שלנו זה יהיה כוח הדמיון. היצר עכשיו מכניס בנו הרבה הרבה מאוד דמיונות, ועל ידי הדמיונות הוא תובע סביבנו כמו רשת של עכביש שתופסת אותנו, קורי עכביש. לכן גם כל המדיה שהשמה מעיד עליה זה ריבוי כוח המדמה בעולם, שאין הצינור להרבות את הדמיונות בעולם כמו כל תחומי המדיה. כמובן שאדם יכול לראות חדשות אם הוא צריך, לשמוע שיעורי תורה, לראות דברים, אבל לזכור, המדיה זה מקום שמרבה את כוח הדמיון. ומה אנחנו יכולים לעשות כנגד הדמיון? אומר רבי נחמן שאחת העצות זה שתי עצות לברר את כוח המדמה, זה שאדם לומד תורה. כל דבר שאדם לומד, בין אם הוא לומד מעט, בין אם הוא לומד הרבה, כל אחד לפי יכולתו, מצבו, לומד דברים קלים, דברים יותר עמוקים. עצם העובדה שאדם לומד תורה, זה עוזר לו לברר את כוח הדמיון. זה עושה כל משפט, כל פסוק שאנחנו קוראים בתורה, כל הלכה שאנחנו לומדים, כל משנה שאנחנו לומדים, זה עושה מחיצה, מסך שמונע את הדמיונות להגיע אלינו. זה דבר אחד. הדבר שני, אומר רבי נחמן, זה הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, עצם הדיבור שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מונע את כוח הדמיונות לתפוס אותו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.